אני אנסה לדבר על ירושלים והממד הדתי בסכסוך, ומכיוון שרובנו כאן יהודים, אני אקדיש את מרב הזמן לצד האסלאמי של המשוואה, כשכמובן, כשאנחנו חיים במרחב הזה ואנחנו חיים בירושלים, אז הקשר והדינמיקה וההשפעות ההדדיות הן מאוד מאוד חזקות, אז אי אפשר יהיה לדבר רק על צד אחד, אני אדבר גם לא מעט על הדינמיקות האלה. דבר אחד שהוא, אני חושב, ברור לכולנו, זה שיהודי ומוסלמי שמסתובבים כאן בירושלים, שהולכים ברחובות ירושלים, הם לכאורה הולכים באותם רחובות, ולכאורה הם רואים את אותם מראות, אבל יהודי ומוסלמי, או יהודי ופלסטיני בכלל, אני אומר מוסלמי בגלל העניין הדתי, הם חווים חוויה אחרת לגמרי. הם חווים חוויה אחרת לגמרי, לא רק בגלל שאחד הוא שולט ואחד הוא נשלט, או בגלל שאחד הוא רוב ואחד הוא מיעוט, אלא בגלל שהמטען שכל אחד מהם נושא איתו, והתודעה שכל אחד מהם מאוד מאוד שונה. כשיהודי רואה את הר הבית, מוסלמי רואה את אל-אקצא. כשיהודי רואה את גבעת שאול, פלסטיני רואה את דיר יאסין. כשיהודי הולך ברחוב דוד המלך, אז פלסטיני מגיע לאותה צומת, נאמר כיכר צהל, כמו שהיא קוראה בעברית, ברחוב סלאח א-דין. הגיבורים שלהם שונים, התודעות שלהם שונות, התפיסות שלהם שונות, גם הם יכולים שניהם לעבוד בתור אחים סיעודיים באותה מחלקה, באותו בית חולים. אז זה משהו שאנחנו צריכים לקחת בחשבון. עכשיו, לא רק שהתודעות שלהם שונות, מאוד מאוד קשה וכמעט בלתי אפשרי לכל אחד מהם להיכנס לתודעה של השני. כמעט אין בנמצא, בדורנו, יהודי שיכול באמת ובעומק להיכנס לתודעה הפלסטינית ולהבין מה ירושלים. כמעט אין בנמצא בדורנו פלסטיני שיכול להיכנס לעומק ולהבין מה ירושלים בשביל יהודים. יש לי אלפי שעות של שיחות עם יהודים. אני הרבה פעמים יוצא לדבר עם יהודים. אין, ההבנה הזו היא כמעט לא קיימת. ההבנה לא קיימת היא באה, חוסר ההבנה וחוסר התפיסה המוחלט בא לידי ביטוי, למשל בביטויים האלה, ירושלים לא מוזכרת בקוראן. כן? כשכולנו יודעים שירושלים, או אמורים לדעת שירושלים גם לא מוזכרת בתורה. אבל יש איזה משהו באמירה הזו של ירושלים לא מוזכרת בקוראן, שהיא נורא נורא חשובה לומר אותה, להרבה מאוד יהודים. וזה לא, זה לא רק עניין של הדור הנוכחי, זה היה קיים גם בדורות קודמים. אני ראיתי לאחרונה דוח שכתב יצחק בן צבי, לימים הוא היה נשיא המדינה, אבל הדוח נכתב בשנת 1937. לוועדת החלוקה, הבריטית שקמה בעקבות ועדת פיל, ועדת וודהד קראו לה. ושם באמת אחד הטיעונים המרכזיים למה ירושלים צריכה להיות חלק מהמדינה היהודית ולא להיות חלק מהמדינה הערבית, זה הטיעון שכולנו מכירים על כמה ירושלים, כמה העם היהודי קשור לירושלים, שזה אפשר לקרוא לזה הטיעון הפוזיטיבי, אבל מצד שני יש שם שרשרת של טיעונים מדוע הפלסטינים לא קשורים לירושלים. וזה, יש איזה משהו שהתחיל אז, אולי קצת לפני כן, והולך ומתגבר, את הצורך לא רק לספר את ההיסטוריה שלך ואת הזיקה שלך, אלא גם להכחיש את הצד השני. אותו תהליך כמובן קורה גם בצד המוסלמי. אני רק אתן דוגמה לפני שאני עובר לסקירה יותר ממושכת מבחינה כרונולוגית. למשל, אם אנחנו לוקחים את ספר ההדרכה, שהוציאה המועצה המוסלמית העליונה בראשות חאג' אמין אל-חוסייני בשנת 1924, מהדורה בשנת 1925 גם, ספר הדרכה לתיירים בהר הבית, אז בספר הדרכה הזה כתוב, אין ספק שזהו מקומו של מקדש שלמה. כלומר, בשנת 1924-1925 לא היה ספק לחאג' אמין אל-חוסייני ולאנשים שלו שהר הבית זה מקומו של מקדש שלמה. כאשר אותו מדריך יצא בשנות ה-80, היה כתוב, יש הטוענים שזהו מקומו של מקדש שלמה, וכאשר אנחנו מגיעים לשנות ה-2000, אנחנו מגיעים לביטוי אל הייקל אל מזעום, בית המקדש המומצא, בית המקדש הנטען, בית המקדש המדומיין, וכל אחד יודע להגיד שלא היה בית מקדש בירושלים. כל אחד, החל ממוכר הפול בשער שכם, וכלה בשייח עיקר מסברי, שהיה המופתי של ירושלים, שאלתי גם אותו וגם אותו, ושניהם יכולים להגיד לי בוודאות, לא היה בית מקדש בירושלים על הר הבית. אז אנחנו רואים שיש לנו כאן תהליך של הכחשה בשני הצדדים, ומה שאני אנסה עכשיו זה לנסות בכל זאת לעשות איזה נקב קטן בחומה התודעתית הזו, ולנסות להגיד כמה דברים על מה, זה, מה ירושלים בשביל הפלסטינים, גם מבחינה תודעתית וגם מבחינה מעשית כיום.
אני מתחיל בהיסטוריה מאוד מאוד רחוקה. אני מתחיל בהיסטוריה מאוד רחוקה, למרות שאתם שמעתם על הצלבנים, ושמעתם על הממלוקים, ושמעתם על העות'מאנים, ושמעתם על אל-בוראק, ושמעתם על מוחמד, ושמעתם על הקיבלה. אני משער ששמעתם את הכל. אבל יש לנו כמה סוגים של, או כמה דרכים לגשת לזה כשאנחנו עושים מחקר. דרך אחת זה הדרך הטקסטואלית, לראות מה כתוב בטקסטים, ולראות בעצם לפעמים להנגיד אותם אחד לשני, וזו דרך שאפשר במידה מסוימת להשוות אותה לביקורת המקרא. זאת אומרת, יש לנו את הטקסטים, אבל אנחנו לא בהכרח מאמינים בהם. אנחנו אנשי אקדמיה, אנחנו אנשים אנליטיים, ואנחנו רוצים לראות מה כאן נכון ומה לא. דרך אחרת היא הדרך לבדוק את התודעה של האנשים. הדרך לבדוק את התודעה של האנשים, הכוונה היא, אני לא הולך לבדוק אם הייתה יציאת מצרים, אם יצאו 600,000, אם 50 יצאו בני ישראל. לא, אני לא בא לבדוק את הדברים האלה. אני רוצה לבדוק, כשאני בודק את החברה בימינו, האם יהודים חוגגים ליל הסדר או לא, ואם כן, למה. אני רוצה לבדוק כשמוסלמים רוצים מאוד מאוד להתפלל באל-אקסא, מה זה אומר בשבילה, מה התפיסה שלהם. לא איזושהי תפיסה של אמת מוחלטת שאנחנו כאילו יכולים להגיע אליה בכלים מדעיים, אלא תפיסה של תודעות של אנשים, מאוד מה אנשים מרגישים. אז עכשיו כשאנחנו מנסים להבין את הדברים האלה, אז אני חושב שיש דבר אחד מאוד מאוד בסיסי ששווה להתחיל איתו, שאותו למדתי מתלמידי כיתה ג' ומורותיהם, מוסלמים כאן בירושלים. אתם יודעים שאנחנו, אני חושב, רובנו בדרך כלל מסתכלים על דתות, על הדתות המונותאיסטיות בצורה כרונולוגית. מה הכוונה בצורה כרונולוגית? אנחנו חושבים שהייתה יהדות, ומתוך היהדות צמחה או יצאה הנצרות, ומתוך הנצרות או אחרי הנצרות צמח האסלאם, שהוא בעצם מסתמך בדרכים כאלה ואחרות על היהדות והנצרות. התפיסה המוסלמית היא תפיסה מאוד מאוד שונה. התפיסה המוסלמית לא רואה את זה ככה. היא לא רואה את זה ככה בגלל שהתפיסה המוסלמית רואה באסלאם את הדת הקדומה ביותר. מה הכוונה שהאסלאם היא הדת הקדומה ביותר? הטענה היא לא, כמובן, איננה שהקוראן ניתן לפני התורה או לפני הברית החדשה. הטענה היא אחרת. הטענה היא שאלוהים יתעלה ויתברך, הוא בחוכמתו הגדולה, מאדם הראשון, כלומר מאדם הראשון שהוא ברא, הוא היה לו קשר עם אנשים מסוימים בכל דור. אדם הראשון היה נביא. הוא היה נביא אמת מטעם אללה, ואללה תקשר איתו. אברהם היה נביא, נביא אמת. משה היה נביא, נביא אמת. דוד ושלמה היו נביא אמת. ישעיהו וירמיהו היו נביא אמת. ישוע, עיסא, היה נביא אמת. מוחמד, נביא האמת האחרון. עכשיו, כאשר אנחנו מדברים על הנביאים האלה, ואנחנו מנסים להבין את הכרונולוגיה הזו, שזה כרונולוגיה וזה קוסמולוגיה, אז בעצם התפיסה היא, והקוראן אומר את זה בעצם במפורש, הקוראן אומר, מה קנה אברהים יהודיאן ולא נוסרניאן, לכן קנה חניפן מוסלמן. כלומר, מוחמד, אברהם, סליחה, שאברהם הוא הדמות שמוזכרת הכי הרבה בקוראן, אברהם לא היה יהודי ולא היה נוצרי, אלא היה חניף מוסלם. כמובן שעל הביטוי חניף מוסלם יש הרבה שאלות, מה בדיוק זה אומר, אבל באופן בסיסי חניף זה אדם המאמין באל אחד, ומוסלם זה אדם שמכניע את ליבו כלפי שמיה. אז לכן אומרים שאברהם היה חניף מוסלם. עכשיו, אם אנחנו ניקח למשל נביא אחר, שהוא כמובן מאוד רלוונטי כשאנחנו מדברים על ירושלים ובית המקדש, כשאנחנו מתייחסים לנביא שלמה, המלך שלמה במסורת היהודית, אתם יודעים שהמלך שלמה תקשר עם בלקיס, עם מלכת שבא. אז אצלנו זה מופיע במדרשים כאלה ואחרים ופרשיות כאלה ואחרות, אבל הדברים האלה מופיעים גם בקוראן עצמו. האיגרת ששלח שלמה המלך באמצעות דוכיפת למלכת שבא, ומלכת שבא הייתה עובדת אלילים, והוא רוצה להנחות אותה לדרך האמת, ואז מלכת שבא באה לבקר בירושלים, והיא אומרת לו, ואסלמתו מה אסלמן אלא רב אל-עלימין. כלומר, אסלמתו, שפרוש אחד שזה, זה, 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 זה התאסלמתי. שזו ההבנה. זאת אומרת, ההבנה היא, שלמה היה מוסלם, מלכת שבא התאסלמה, ובעצם האסלאם הוא דבר מאוד מאוד קדום.
עכשיו, צריך פה טיפה לדייק, כי כשאנחנו אומרים, עוד שנייה אחת בבקשה, כשאנחנו אומרים שאברהם לא היה יהודי, כמובן שגם כל מי שבקיא במסורת היהודית יגיד, נכון, אברהם לא היה יהודי. הוא לא היה יהודי בשני מובנים. דבר ראשון, יהודי זה מישהו צאצא של יהודה, שבמקרה או לא הוא נין של, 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 של אברהם, אז לכן הוא לא היה יהודי. ודבר שני, הוא חי לפני מתן תורה. אז הוא לא קיים מצוות, וזה מה שהאסלאם אומר, הוא לא קיים את מצוות היהדות, הוא לא היה יהודי, נכון, הוא היה עברי. אבל הוא היה עברי, חניף מוסלם. אז זה דבר אחד שאנחנו צריכים לזכור כשאנחנו מדברים על האסלאם, את הראייה השונה שלו מבחינה היסטורית. הדבר השני שאנחנו צריכים להגיד, וזה שיח פלסטיני אחר, זה השיח שאפשר לקרוא לו שיח המוצא הכנעני. ושיח המוצא הכנעני והזיקה שלו לאסלאם זה דבר שהוא קצת מורכב, אני לא יודע אם נוכל לעמוד על זה כאן, אבל באופן בסיסי ביותר הטענה היא כזו. הטענה היא שהערבים, הפלסטינים הם צאצאי הכנענים. למה הערבים הפלסטינים הם צאצאי הכנענים? כי בעצם הם שואלים מי אלה היו הכנענים? מי אלה הכנענים? והכנעני אז בארץ, נכון אומר הפסוק. מי אלה היו הכנענים? הכנענים היו שבטים ערבים שנעו בין סוריה לבין חצי האי ערב, וחלק מהם התיישבו פה. הכנעני והגרגשי והפריזי והיבוסי לא היו אלא עמים ערבים שדיברו שפה שמית, שיכולה להיות בין ארמית לעברית לערבית. אז לכן בתודעה הפלסטינית, אבל בתודעה הפלסטינית החדשה צריך לומר, כי זו תודעה מהעת החדשה, הפלסטינים הם צאצאי הכנענים. עכשיו, מה היתרון של להיות צאצאי הכנענים? להיות צאצאי הכנענים יש לזה יתרון גדול. א', זה נותן לך קדימות. אנחנו פה לפני היהודים. אנחנו פה לפני היהודים. הדבר השני שנותן הטיעון הכנעני, הוא אומר, תראו את היהודים האלה, מה הם עושים. היהודים האלה באו בזמן יהושע בן נון, וטענו שיש להם צו אלוהי לבצע ג'נוסייד, לבצע רצח עם. ומאז הם מבססים על רצח העם הזה את זכותם על הארץ. עכשיו הם באים שוב עם אותו תנ"ך, והם מנסים לעשות את אותו דבר. אז מהבחינה הזו, כשהם באים והם אומרים, אנחנו כנענים, הם אומרים גם את טענת הקדימות, וגם טענה נוספת חזקה, טענה בשדה של מי הוא התוקפן ומי הוא האדם שמגן על עצמו. הפלסטינים מגנים על עצמם מול תוקפנות חיצונית. אני אומר שיש לנו כאן איזה סוג של התנגשות עם התפיסה האסלאמית, בגלל שיהושע בן נון גם הוא נביא באסלאם. אז לכן יש לנו כאן איזשהו דבר שהוא לא לגמרי ברור. אבל אתם יודעים שיש בכל חברה המון סוגים של שיח, ואצל כל אדם יש המון סוגים של שיח, שלפעמים מתנגשים אחד מהשני ולפעמים לא. זו השאלה של התפיסה של הארץ באסלאם. מה התפיסה של הארץ באסלאם? הארץ באסלאם היא הארץ הקדושה. הארץ באסלאם, לפני שאנחנו מדברים על ירושלים כירושלים, היא הארץ הקדושה. ומה מקור הקדושה של הארץ? מקור הקדושה של הארץ זה שאלוהים ברך את הארץ. אל ארד אל מוברקה או אל ארד אל מוקדסה. הארץ המבורכת או הארץ הקדושה. וזו הארץ שבה פעלו הנביאים, נביאי האל. ולכן הקדושה של הארץ היא קדושה שהיא קדושה אלוהית, ואכן מתוך הקדושה האלוהית ומתוך דבר נוסף שקיים באסלאם, וזה הבחירה של עם ישראל, אני לא אגיד את זה בצורה מוחלטת, אבל אפשר לומר סוג של בחירה בעם ישראל, כעם שהוא זה שראוי לזכות בארץ הקדושה. כאשר בני ישראל יוצאים ממצרים, הקוראן אומר, הוא עמי ייכנסו אל הארץ הקדושה. ובמקום אחר הוא אומר, והורשנו לעם, לאותו עם חלש, לעם, לבני ישראל, את מזרח השמש ומערבה, אבל הכוונה מתוך ההקשר זה את ארץ ישראל. זאת אומרת שאנחנו רואים שיש הכרה בשני דברים, או תפיסה לגבי שני דברים. דבר ראשון לגבי הקדושה של הארץ, שזה המשך של הקדושה האברהמית, זה לכאורה לא בהכרח קשור לבני ישראל. והדבר השני זה הזכות, הכרה, בזה שבני ישראל יש להם זיקה חזקה מאוד לארץ. אז מהבחינה הזו אנחנו רואים שיש לנו כאן ארדיה, מצא משותף בתפיסה התיאולוגית היהודית והאסלאמית לגבי הארץ. גם ההמשך של התפיסה הזו הוא משותף. ההמשך של התפיסה זה שהאל אומר לבני ישראל, אם אתם תחטאו, אתם תגלו מהארץ. אתם תאבדו את זכותכם על הארץ. וסורה 17 של הקוראן, שנקראת סורת בני ישראל, פרשת בני ישראל, היא נקראת גם סורת אל ישראו אל מעיראז', זו אותה סורה של מסע הלילה. אז רבים מכירים את הפסוק הראשון,
כן, של סובחן אללה זה אסרה בעבדיה לילן מן אל-מסג'ד אל-חראם אלא אל-מסג'ד אל-אקסא. כלומר, יבורך, ישתבח האל שיסיע את עבדו בלילה מהמסגד הקיצוני אל מסגד אל-אקסא. אז זה הפסוק הראשון, אבל בעצם הפסוקים שלאחר מכן הם הפסוקים הלא פחות מעניינים כשאנחנו בודקים את הזיקה הזו לארץ ישראל, כי אלה הפסוקים שמדברים על זה שבני ישראל יהיו בארץ הקדושה, הם יחטאו, אלוהים יגלה אותם, הם יזכו לחזור, הם יחטאו שוב ואלוהים יגלה אותם שוב. ובעצם המחלוקת התיאולוגית בין האסלאם ליהדות נמצאת שם. מה זה שם? אפשר לומר אחרי גלות שנייה. הרי בתפילת ראש חודש אנחנו אומרים, ומפני חטאינו גלינו מארצנו ונתרחקנו מעל אדמתנו. כלומר, התפיסה היהודית מבוססת על אותו עיקרון, שארץ ישראל היא פרס למאמינים, היא פרס לעושה הישר. היא לא דבר שלעם ישראל יש זכות על ארץ ישראל, מתוקף זה שהם עם ישראל. הזכות על ארץ ישראל, לפי התפיסה היהודית הבסיסית, הזכות על ארץ ישראל היא תלויה במעשים של בני ישראל. אפילו אותו רש"י מפורסם על פסוק א' בבראשית, מבוסס על העניין הזה. זאת אומרת שמדובר על נתינה והיא נתינה מותנית. האסלאם ממשיך את אותו עיקרון. האסלאם ממשיך את אותו עיקרון, והוא אומר, ובני ישראל חטאו. מה קרה אחר כך? אחר כך קרה שאלוהים שלח את הנביא השלישי, הנביא האחרון, סליחה, שהוא מוחמד. וכאשר נשלח הנביא מוחמד, לבני ישראל הייתה אפשרות לקבל את תורתו ולזכות בחזרה בארץ, יחד עם שאר המאמינים. כאשר עם ישראל, או בני ישראל, או חלק ניכר מהיהודים שישבו בחצי הערב, ואחרי זה חלק ניכר מהיהודים שישבו בעיראק, וחלק ניכר מהיהודים שישבו בארץ ישראל ובמקומות אחרים, לא רצו להתאסלם, כלומר הם דחו את הנבואה. אז הם לא הכלילו את עצמם בגדר עושי הישר, ולכן הם איבדו את זכותם על הארץ. ואת הארץ ינחלו עבדי הנאמנים. את הארץ, לפי התפיסה ההלכתית המוסלמית, מי שינחל אותה זה עבדים הנאמנים, מי שמקבל את השליחות. ולכן במובן הזה, התפיסה האסלאמית היא תפיסה מאוד מאוד קוהרנטית, מאוד מאוד עגולה, מאוד מאוד מסודרת והיא מקיפה. וצריך להגיד עוד משהו קטן בהקשר הזה, וזו הטענה האסלאמית, לגבי האל. האל, שהוא כל יכול והוא רב טוב, אין סיבה לחשוב שהוא יעניק את טובו רק לעם אחד. האל, מתוקף זה שהוא הטוב הכולל, אז בוודאי שהוא ירצה להשפיע את טובו על הכל. ולכן התפיסה של עם אחד, עם נבחר, שרק הוא מקבל את הספר הקדוש, התפיסה הזו חלף זמנה, כיוון שבני ישראל הוכיחו שהיא לא אפשרית, במרי החוזר ונשנה שלהם. ואלוהים, שמצד אחד כתוב עליו, כמו שאתם יודעים, לא ינחם, ומצד אחר ניחמתי כי עשיתי, אלוהים ניחם על הדבר הזה, אלוהים ניחם, זאת אומרת, התחרט, הצטער, כמה שאפשר להתייחס במושגים כאלה לאל, על התפיסה של בחירה בעם אחד, והחל מישוע, הוא אומר, דת צריכה להיות לכל יושבי הארץ, הדת הטוב, האלוהי, צריך להתפרס על פני כולם. אז כל הדברים האלה כלולים יחד, כי הם גם אומרים לנו שבעצם בכל רגע נתון יש לכל יהודי את האפשרות לאמץ את דת האמת ולזכות בחזרה באותה זיקה אמיתית, נכונה, בדרך הישר, גם בזיקה לארץ ישראל, בזיקה לירושלים וכו'.